יופי, אז קודם כל באמת ערב טוב ובוקר טוב לכולנו. סוף סוף אנחנו רביעייה, כמו שמאיר אוהב תמיד, שיאללה, אנחנו מצלמים ביחד. יש לי חלק תמונות כזה. מעולה. וזהו, בכוונה היא פחות או יותר לדבר, כי כל אחד מאיתנו עבר כל מיני חוויות, יש לו כל מיני זיכרונות. למצב היום שעל כל יום יש לך 20-30 תמונות לפחות, אז במצב שהיינו אז אין לנו תמונות בכלל, ואפשר להגיד גם שבכלל עשית כמה שעות של חיפושים באינטרנט, היה מעט מאוד חומר. אז מטרה היא פחות או יותר לדבר, אפשר לקרוא לשיחה, כמו שאמרתי, החיים במעברה, או שזכרונות ילדות, או דברים כאלה, והמטרה היא שאנחנו נדבר, נקליט את זה, ושיהיה לנו משהו שהילדים גם יכולו להסתכל, אם פעם מישהו מהם יעשה שורשים ויחפש משהו, לפחות להסתכל. איזה רוצה. אז לפי זה גם עשיתי כמה נושאים לשיחה. אתה מחובר לאייפון, אני מבין, לא למחשב. לאייפון, לאייפון. שזה רואה את התמונה שלו בצרה כזו. כן, אני עשוי לחלום בלילה, הוא מפחיד. כן. עלינו מעיראק בשנת 1951 במבצע עזרא ונחמיה. השלטונות בעיראק הסכימו בתנאים הבאים, שנשללה מאיתנו האזרחות העיראקית, כל הרכוש הולאם, וטסנו במטוסים ללא זיהוי ישראלי, קודם לקפריסין ורק משם לארץ. לאחר הרבה שנים, באוגוסט 2017, העלו מטוס דומה למטוס שעלה אותנו מעיראק לארץ, והשתתפנו בטקס האירוע במחנה המעפילים באטליט. נחתנו בלוד ומשם עברנו לשער עלייה. באותו יום אנחנו הגענו לשער עלייה. זה היה מחנה בריטי עם המבנים של הבריטים המאורחים האלה. מכונים כאלה גדולים. ומשם העבירו אותנו אחרי כמה ימים לטיר הדרומית. זה לקח יותר מכמה ימים, עד כמה כן. שאני זוכר. נכון. יש תמונה שחקוקה בזיכרוני, שהיינו קמים כל בוקר והולכים לעמוד בתור עם כוס מפח, והיינו מקבלים שוקו רק לילדים, ההורים לא קיבלו. כמו מיסטינג כזה, כוסית כזאת. כוס מפח. כן. כן, מה שאני זוכר מהעולים זה את הסירופ, נתנו כזה סירופ נגד התקררות, אולי למי שאולי היה חולה או לא, אבל אני זוכר זה היה מתוק, ואני לפחות הייתי מת לקבל את זה, כי זה היה כפית כזו אדומה מתוקה בשער עלייה, ומשם חילקו לכל מיני מקומות, ואנחנו למעברת טיר הדרומית. אני זוכר שם שהיינו בשני צריפים, גרנו בצריף הראשון, בחלק אולי ש... מולנו היה קו ביוף. או בצד ימין של הבית, של הצריף, היה ביוף. והצריף של המחסחל היה משמאלנו. נכון, כזה צינור בטון ארוך גדול. בדיוק, בדיוק. כן. אם אתה זוכר את המחסחל, הצריף שלהם היה מצד שמאל של הצריף שלנו, איזה 30 מטר או 20 מטר, סך הכל. ויקטור, לפני הצריף שלנו, היה... לא, היה שם צריף של בחור שקראו לו עזרא, אני זוכר. כן, עזרא ניסן, זה שהיה... אז הם היו מולנו. אז רגע, מתי מאיר נולד בעצם? מאיר נולד, היה בן 6 חודשים כשהגענו לארץ. בתמונה. ויקטור הרים אותו ביד.
מאיר, אתה זוכר את זה, היה לך כיף בידיים. לא, תקשיב, אתה עומד לי 6 חודשים. אני יודע שבזיכרוני ובכל החיים רשום לי, 10/1/51 נולדתי. יפה. ינואר. אז אתה היית בין 4 חודשים אפילו, לא חצי שנה. לא חצי שנה, נכון? כן. לא, כמעט 5 חודשים, כמעט 5 חודשים. כן. קיבלנו בסוף מאי. כן. אני הצלחתי למצוא רק את המפה הזו שבקושי רואים משהו של מעברת טירה דרומית. רק להראות שהיה מין כזה דבר. קשה, אי אפשר... אפי, אם נעשה מאמץ, אני מחר אולי יהיה לי זמן, כי מחר אין לי עבודה, אני אכנס לארכיון הישראלי ואני אנסה לדלות שמה, מהם תמונות, כי בארכיון בירושלים יש ים של תמונות, ואולי אפשר למצוא על מעברת עיר הדרומית. יפה. ואני מצאתי כמה תמונות, אבל רגע, אני אגדיל את זה. הנה, אני רואה הארכיון הציוני, אבל זה לא אומר איזה וכו'. כן, לא משנה, מה שאנחנו רואים פה, כמובן זה לא אנחנו, אבל חיים בצריף, מין שולחן כזה, הנה הפנוס, הלמפה הזאת. הלמפה. הלמפה. כן. אז כמובן שלא היה בכלל חשמל, וזה היה בערך האור, ואני זוכר דווקא בצריף השני, שאני הייתי קורא חברות של בוק ג'ונס, מערבונים, ואמא באה ואמרה לי, טוב, אתה מחכה אחרי לחבות את האור כשאתה גומר. הייתי מחבא את הלמפה. כן. עברת כבר לצריף השני, אנחנו בצריף הראשון עדיין. אני יודע, אני עדיין... אם נחזור לצריף הראשון, אז מאחורי הבית של הצריף שלנו, הנה, יש צריף של מעברה, יפה. אז היה מאחורי הבית שלנו, בצד ימין שלו, 2 שורות של צריפים, היה הצריף של עבד אבו זמרה. אתה זוכר אותו, אפרים? אני זוכר את השם, זוכר את הזה, לא זוכר מעבר לזה. עבד אבו זמרה, כך קראו לו, אחרי שאשתו שרפה את הצריף, היא ישבה לבשל על הפתיליה, והיא נספתה יחד עם 2 מהבנים שלו, הקטנים. הם נשרפו. אז הוא השתגע. וואו. אז הוא היה הולך במעברה עם חליל כזה ארוך, ובשביל זה קראו לו עבד אבו זמרה, והיה מנגן איתו כל הזמן. את הבן שלו עבד הגדול אני זוכר, כי אחרי זה הרבה שנים עוד היה שם בטירה. יכול להיות שעדיין קיים, כי הוא צריך להיות בדיוק בגיל של ויקטור. כן, כן. רגע, אפי, הצריף שבתמונה, מה זה? זה, תקשיב, אני אסביר לך מה זה. בטירה דרומית לא היו צריפים כאלה. טירה צפונית, ויקטור, זה טירה צפונית. אז זהו, בטירה צפונית היו הצריפים האלה, זה לא צריף מעץ, זה מדברים. והוא מכוסה בבת ברזנט, מבפנים ומבחוץ. קראו לזה בדונים. כן, בדונים, בדיוק. אז זה בטיר הצפונית היה כאלה, אצלנו הצריף היה מעץ כולו. כמו זה שהראית קודם, אבל סגור. הנה, זה שבאמצע, בדיוק, בדיוק זה. בדיוק. זה היה לנו. עכשיו, אבל היה לנו יחד איתו חצר קטנה, וויקטור היה אחראי על השתילים כנראה, כי אני זוכר רק שנהניתי מהם מעט. כן, נו. אני גידלתי אספסת בשביל שוש העזה. וגם בשביל התרנגולת שלי. גם לתרנגולת שלי, כן, כן. זה מה שהיה. גם התרנגולת, שהתפקיד שלה היה להטיל ביצים, כי אני הייתי חולה מאוד. עכשיו, אמא הייתה נותנת לי כל יום את הביצה שהתרנגולת הטילה, הייתה מטילה רק אחת. כן, עכשיו, מאחרי הצריף הזה... ויקטור, אתה טיפלת בעיזה, מה בדיוק היה לנו? היה לנו, אנחנו גידלנו עיזה,
אני שתלתי אספסת של האוכל, ובאותה גינה, מצד ימין, או איך שאתם מסתכלים, מצד ימין, כן, היה לנו שירותים, היה לנו בית שימוש פרטי שלנו. מין שריפון כזה, קטן, מטר על מטר. אתה זוכר את השם של האיזה? שושנה. כן, שושנה. מה השם? שושנה. שושנה. זה תמיד אני זוכר. היא התייחמה, ואני לא ידעתי מה קרה. אז אמא ואבא דיברו עם חסכל בעתלית, זה היה מקדים, קראנו לזה עתלית. במושב, אז לקחתי אותה, אני ומאיר צדיק, לקחנו אותה. אתה צריך לראות את המחסכל, לקחה לי אותה, כן, אמי, טל, טל. אז לקחה אותה לעז שהוא זכר שם בפנים. הוא הייתה רגועה ונכנסה להיריון, היא המליטה, זה היה לנו ממש יפה. תהליך כזה יפה. נחמד, נחמד. אז רגע, זה היה בצריף הראשון, נכון? בצריף הראשון. כן, עדיין בצריף הראשון. היינו שם לפחות 6 או 7 שנים. נכון, נכון. אני אסביר למה. אני זוכר את זה טוב מאוד, כי בשנת 56, במלחמת סיני, אמא הייתה בבית חולים רמב"ם. נכון. ועשתה ניתוח שהורידו לה שליש מהקבע. היה לה אולקוס, אבל אז לא יכלו לטפל באולקוס. כן. וגם באותה תקופה אני חליתי מאוד, לפני כן. זה, ואז אחרי המלחמה לקחו אותי לבית חולים רמב"ם למשך חודש, הייתי במחלקות החיצוניות על שפת הים, ומשם אחרי חודש שלחו אותי לכפר סבא, עד היום העץ היה קיים, כשאני עובר משם אני רואה אותו, עץ גדול, היה מוסד. זה נקרא רמתיים. היה בצד ימין של הכביש, ממש קרוב. כן, כן. הכניסה לכפר סבא 100 מטר בצד ימין של הכביש, לכיוון פתח תקווה. יש עץ גדול שעמה במבנה, שהיה בית החלמה, הבראה לילדים, חולי לב וכאלה. וסבתא... הם מננה, ננה של בבתי, הייתה הכי קרובה, והייתה באה אליי לשם, לבקר אותי, והייתה מביאה לי חוברות של טרזן. כל שבוע הייתה קונה, ואז היה חוברת דקה מאוד. נכון. שהיה לוקח לי בדיוק 10 דקות, 15 דקות לגמור את החוברת, ואחרי זה הייתי משתגע לחכה לחוברת הבאה. כולנו אהבנו את החוברות האלה. כן. ושם היו לי חוויות לא נעימות, שחברים שם מתו. אתה יודע, כי אנשים, ילדים חולי לב וחולים מסוכן שהיו שם. אבל דבר אחד אני זוכר, כששחררו אותי, אמא באה והביאה לי חולצה חדשה עם משבצות, משובץ בצבעים עם אדום ולבן וחום וממש הרבה משבצות. איך התגאיתי בה, הסתובבתי כמו תרנגול הודו בין הילדים, החברים שלי שהיו שם לפני שנפרדנו. כן. זהו, זה מה שאני זוכר, וחזרנו. את המעבר לצריף השני, אני לא זוכר, אבל אני זוכר רק שאבא פתח חנות של בדים, כן. נכון, ויקטור? כן, כן, כן. בדים לא, ירקות. ירקות. לא, לא. לא. קודם בדים. קודם הבדים... כל, הוא פתח חנות לבדים, והיה מבריח, תראה, הבד כותנה, לבנה, היה מצרך מאוד מבוקש בארץ, יקר, והיה פיקוח ממשלתי עליו. זה אלה? לא, זה עכשיו. רק על הבד הזה, הבד כותנה לבן.
ואני זוכר שאבא היה מביא מתל אביב גלילים כאלה ומוכר בחנות. והוא היה כל כך פיקח אבא שלנו, הוא היה לו ספר, אני גם אחד כזה. היה לו ספר, אפי. כן, אבל זהו, אני גם כמוך המחשבה. סליקה. בדיוק כאלה כאלה, בדיוק, הנה בצד ימין של האיש. הגלילים והשמאל, נכון. הנה הבת קודנה המדובר. אפי. כן. הוא היה סוחר מאוד מאוד טוב. רגע, מתי אבא הלך? הוא היה לכל תהירה, אבל הכל רשם בספר. עד שפתח את הרגל. צביקה, מתי אבא הלך לעמידר? מתי התקבל לעמידר? הרבה אחרי זה, הרבה אחרי זה. עוד מעט. אז זהו, אני רציתי, שמתי את התמונה, זו התמונה בעצם, איפה היא? של ההורים, שאני מצאתי שהכי, הכי צעירים נקרא לזה, זה כנראה שזה במעברה. לא, אפי, אני חושב שזה בחוץ לארץ, בכלל לא במעברה. זה בחוץ לארץ. זה בחוץ לארץ עוד אפילו. יפה. בחוץ לארץ, בעיראק, זה לא מהמעברה. אהה, יפה. יש עוד... אבל תפתח את התמונה הגדולה, את התמונות האחרות, אני רוצה לראות, כי פה אנחנו רואים, אלה שכן, זה בארץ. זה שתיהם ביחד, זה בארץ. אהה. נכון. אם אני רואה פה כל כך יפה, וגם אבא. ועוד לפני הניתוח. זה עוד לפני הניתוח. זאת אומרת, זה בוודאי זה עוד בצריף הראשון, משהו בין 51 ו-56-7. נכון. ואני תפחה לידה. יש לי גם התמונה של תפחה בהמשך. הנה, פה בצד ימין של התמונה. לא זו. לא, זה אימא. זה אימא. זה סבתא, כן. כן, כן. מי יודע? כן, בדיוק. זאת מטפחה. נכון. היה לי את הכבוד, שהיא נפטרה, יום לפני שהיא נפטרה, נסענו אני ודבורה ואבא ואימא לבית חולים שער מנשה, לבקר אותה, והיא ממש לא רצתה שנעזור. והיא התחלנה. ואבא אמר לה, אני אבוא עוד פעם. אני לקחתי אותה. ואחרי יום היא נפטרה. יפה. אני זוכר שסבא היה עושה את השקיות לחנות של אבא. כי היה עושה מין דבק מקמח, היה עושה דבק ומדביק ועושה שקיות. כן, ואתה יודע מה המטפחה הייתה עושה לי? אמנם זה עבר הרבה זמן, זה היה כשהיינו בביאליק. כן. היא הייתה בצריף ליד החנות מקולת. נכון. אל עזרה. כן, והיא הייתה עושה לי, אוספת לי גרעינים של האבטיח, רק לי. והייתה שמה את זה במטפחת, היא הייתה עומדת, קולה את זה במחבת, וכשהייתי בא אליה, היא הייתה נותנת לי את זה, כי היא ידעה שאני חולה על הדבר הזה. כן, מתוקה, נהדר. זה ששמו אותה בבית אבות. עכשיו, מי שלא יודע, רק עדכון קטן, אבא, עוד בעיראק, היו מבריחים מבירות, בתוך מחלים, מחלית דלק, שלא אין בזה דלק, את הבדים. הם היו עוברים את המכס, כאילו שזה בנזין. זה אחד הדברים שלו, מה שהיה. כן, זה הסיפורים האמיתיים ביותר. זה המצב. אז זהו, אז אנחנו מבקשים בתקופת הצריף הראשון, היה לו חנות בצריף, אני זוכר את זה, לפני השוק, שהיה שם במרכז, והוא מכר בדים, אבל הכל היה בהקפה. זאת אומרת, היה רושם, ואנשים לא באו לשלם לו. היה פנקס.
ובגלל זה התחלנו למכור ירקות, במקביל, עד שהוא דילל את הבדים, וכבר לא היו בדים, רק ירקות. גם בנושא הירקות, יש סיפור עם הרומני שאני זוכר אותו עד עכשיו. הנה, ויקטור, שתשאיר את התמונה, הנה בית שימוש שהיה לנו. זה מה שהיה לנו, בדיוק. זה הבית שימוש. מאחרי הצריף. נכון. מה שאני זוכר מהצריף הראשון, בדיוק את הכביסה הזאת שבאו עושים את זה כמה שכנים ביחד, היו מחממים מים בגיגית הזו ומנצלים את המים החמים, מעבירים את הבגדים המנוקים לאחד אחר ושמים בגדים חדשים כי לוקח הרבה זמן לחמם את המים. אז זה אני זוכר את הכביסה שככה באמת היו עושים. אפי, אנחנו היינו, אתה אולי, אני לא יודע אם היית אז, או לפני, אני לא זוכר את התקופה, אבל זה אנג'אנה, הטש, אמא קרא לו טש. כן. היינו מתקלחים, היינו עושים אמבטיה בתוך זה. בדיוק. היו מחממים מים בפרימוס, והיינו יושבים בפנים, ושופכים עלינו מים, והיינו עושים מקלחת. יפה, יפה. בדיוק באנג'אנה. כן. זה אני זוכר מהצריף השני, שהיה טיפץ מזרחית לשוק, למרכז הטירת דרומי. כן, ומולנו, כן. מולנו היה גיבן שהיה לו חנות, שהיה מוכר גזוז. זה היה שיא הבילוי שלנו לאסוף גרושים, ללכת אליו, הוא היה מכניס את הקוס, היה לו מתקן לשטיפת הקוס, היה שם תרכיז בטעם, והיו שם סודה על זה, והיינו שותים גזוס. 2.5 גרוש. יפה. יפה. כן. זה היו זמנים. זהו, אז המשך אם כבר דיברנו על הכביסה, ככה היו תולים את הכביסה, כמובן הצרפים פה, כמו שאמרת, זה של פיר הצפונית. מישהו זוכר את אחד מהמספרים של הצריף, איזה... לא זוכר. לא זכרו לך. כן, גם לא היה... אני זוכר גם בצריף השני, שהיינו משחקים בחוץ, הרי לא היה לנו חשמל בבית. נכון. בצריף. אבל היה עמוד חשמל. היינו על הרחוב הראשי, בדיוק היינו. נכון. מהצד המזרחי, אבל הצפוני. כן. מצד, תלוי איך אתה מסתכל, אם אתה מסתכל לכיוון המערה, אז זה בצד שמאל של הכביש. ובכביש הזה היה תאורה של הממשלה ששמו עמודים מעץ, והיה להם פנס. כן. והפנס הזה היינו כולנו משחקים, אם מישהו זוכר את נטליה. כן, בטח. נכון. ודאי. אני עוד פוגש בה. קראנו לה אז נטפליצה. והיינו משחקים שם יחד תופסת, מחניים, כל מיני דברים כאלה. כן. אבל הצריפים האלה שבתמונה עלובים. אפי, הצריף שלנו היה מטופח, ויקטור החזיק אותו, נהדר. הכל היה ירוק, היינו מגדלים ליפות. נכון. של המקלחת. נכון. בענבים. גידלנו מטפסים כאלה. נכון, כן, ליפות, אני... אתה זוכר אותם שמתקלחים ומשפשפים. נכון. הגוף. כן, כן. כן, אני זוכר שהיה לנו שם עץ באמצע, וגידלנו... איך קוראים לזה שאמרנו שהנחשים פוחדים מהריח שלו, בוטנאג'? כן. אני חושב. לא, סתם, סתם. כן. וזה תמונה, התמונה הזו זה מטירה דרומית, לפחות זה מצאתי שהיה כתוב טירה. הנה עמודי החשמל שדיברתי עליהם. כן, כן, כן. בדיוק, מעץ. וזה היה אך ורק על הכביש הראשי הזה. כן. ומהצריף הראשון, עוד חוויות, היינו יוצאים, עושים פשיטות על כפר גלים. היו מגדים שם ענבים, ואנחנו היינו נכנסים לכרם, ואוכלים, אוכלים, ובורחים.
ומיהו שתמיד היה שומר שם המזהיר, תיזהרו, נדמה לי קראו לבחור השומר ערבי ארסן. כן, ארסן, זה היו מפחדים את הילדים, היו אומרים ארסן בה. זה עם הזדים גם. נכון, אז קראו לו ארסן. הוא שמע שלוש תוך זדים. והוא היה על סוס. כן. אז זה אחד הדברים שהיינו נהנים מהם, כי לא היה לנו. כן. עכשיו, אני זוכר שהבית הראשון, הספר הראשון, היה לא רחוק מבית הספר, שהיה במין שפים גדולים. אז מה זוכר מבית הספר? אם לפני שתתחילו, אם אני אספר לכם מבחינתי, אני הייתי בכיתה ג' ואתה יודע, השם שלי הרי בערבית פייח, וזה גם מה שכל הזמן היה כתוב. ובמורה מקריאה את השמות ואומרת, הנה, פטל פייק. היא אומרת לי, מה זה פייק? מה זה שם זה? מה אתה? זה לא הגיוני. מה אתה רוצה שיקראו לך? אז אמרתי, אני רוצה שיקראו לי אפרים. אמר, אוקיי, מעכשיו קוראים לך אפרים. וזהו, וזה עד היום קוראים לי אפרים בלי שזה באופן רשמי עבר בספרים. ואותי שמה באותו בית ספר עברתו והפכו אותי לפטל וסבח הפך לצבי, זה שמה נתנו לי את השם. זה היה השיטה להטמיע אותנו פנימה. כשאתה מסתכל על זה היום, אתה לא היחידי ואני לא היחידי, כל ילד וילד שינו לו שמה את השם, גם משפחה וגם הזה עשו אותם ישראלי מה שנקרא. כן. ועוד מבית הספר אני זוכר את המסדרים, היה רחבה גדולה, והיינו עומדים בדום כל בוקר עם הדגל, ואחרי זה נכנסים ללמוד. והכיף הכי גדול, צהריים, היינו הולכים לצריף שהיה חדר אוכל, והיינו מקבלים את הקציצות הכי נפלאות בעולם, מקציצות דגים. קציצות דג. כן, אז זהו, אם כבר הזכרת את הארוחות, אמנם זה במועד אחר, אבל אבא התעסק ברישום תלמידים לתוכנית הזו, ואנחנו תמיד היינו צוחקים על השמות. אני זוכר היה אחד קראו לו הרצל הרצליה. והוא היה כותב את זה בכתב יד יפה כזה במחברת, ושם שם, מי מקבל, אני לא זוכר מה בדיוק היה פרטים, אבל אני זוכר שהיו עוברים על השמות להגיד, זה רוצה להשתתף וזה לא רוצה להשתתף. אנשים לא היה להם את הגרושים האלה, הבודדים, שהיו צריכים לשלם. כן, כן. גם אמא רשמה את התלמידים לאוכל בזמנו. עכשיו, מה, אני זוכר כל מיני דברים מהבחירות שהיו בזה, זה תמימה של הבחירות. זו החוויה הכי גדולה. כן. אתה יודע למה? למה? כל המפלגות היו מביאים לנו סרטים לבית קפה הגדול. לא זה שהיה במרכז הקחוואצ'י שהיו שם משחקים וזה טעולי, היה בית קפה נוסף. איפה שהאוטובוס היה מתחיל, הקו 45. 47, סליחה. כן, כן. הוא היה מתחיל בנקודה מזרחית, והיה שם בית קפה ענק. אז היו שמים לנו סרטים, ואני זוכר מהסרטים האלה רק דבר אחד. כמה תמונות שהפנתו אותי, זה היה על חיפוש של איזשהו אוצר, ונחש גדול בצבעים שומר על האוצר הזה. זה מה שאני זוכר. הסרטים, אתה יודע מתי היו שמים? אחרי שהיה בגין לנאום, אחרי שהיה בן גוריון בא לנאום, קודם כל אתה שומע את הנאום, ואחר כך עוברים לסרט. זה התשופה שהיה לנו בשביל לסבול את הנאומים, היה לנו צ'ופר זה לראות את הסרטים. יפה. תגיד לי, אני זוכר שלא קשור לבחירות, אבל ראינו, טוב, קודם כל, אם כבר נמשיך רגע עם הבחירות, היינו משחקים בקלפים באותיות, בקרטונים האלה של האותיות א', ל', ג',
מפעם, גחה, לא זוכר מה, היו פתקים, והיינו משחקים עם זה קלפים ואוספים. אז זהו, אבל לחזרה לסרטים, היה שם, נדמה לי שהיה, שהיו רואים סרטים, אבל הסרטים לא היו להם כיתוב בפנים, היה מין שיקופיות שהיו מצמים מימין לסרט, והיו צריכים אחרי לגלגל אותם. תלוי באיש שהם גלגל אותם, היה לפעמים מפספס את הכיתוב. הדיבור היה אחר, בכיתוב היה אחר. מאיר, אני סליחה, אני אשתף אותך, כי יש רעשים אצלך. אז ויקטור הצליחה קצת פרה שלא נורא. סיפור נוסף. הזזתי. היינו בצריף השני, אני זוכר את המחזה שאבא וגם ויקטור היה עוזר לו, היה הולך פעם, בהתחלה היה קונה אבטיחים, והיינו שמים אותם בתוך החדר בצריף בפנים. ואחר כך נדמה לי, אבל זה מעורפל אני זוכר, שהוא היה מוכר אבטיחים, נכון ויקטור? כן. בצריף השני אני מדבר. כן, כן. השוק המרכזי היה מול הצריף ימינה באיזה 150 מטר, 100 מטר. בדיוק, איפה שהבית קפה הגדול. כן, כן. אז היה, איזה אבטיחים, אפרים, מאיר, כל אבטיח, לא כמו היום, כל אבטיח 12-15 קילו, ענקים כאלה, גדולים. כן. מי יודע, תחזור לתמונה הקודמת. איזה... לא, עוד אחד קדימה. באתי עם הקלטה. מה אתה אומר? אני מצאתי כל מיני סרטונים שעשינו עוד בשנות ה-80 בסופר 8, ולקחתי אותם וערכתי אותם ביחד ל-DVD, ויש לי את זה במחשב. בפנים יש תמונות נדירות של כל המשפחה, הילדים שלנו הקטנים, אח של אבא שבא מצרפת עם אשתו והבת שלו ועוד מישהו, הבן שלו נדמה לי. לא הבן שלו, החתן. החתן. והיה לנו תמונות מהחגיגות שאבא ואמא עשו עם המשפחה בשכונת ביאלי. כן. ממש הסרטות. שרואים שם את כולם, בבתי, ננה, נדרה, דוד סלים, כולם. גם ויקטור, אני אשלח לך ותוכל לערוך מזה, כי יש שם כל מיני קטעים לא רלוונטיים, שלי. מה שהיינו באנגליה גם. אתה מעביר לי את זה, אני אדבר על זה, 100%. אז אני אעביר לך. ראיתי את התמונות האלה, אז נזכרתי, זה תמונות צבע. אז איכות לא הכי טובה, אבל אפשר לדלות מזה כמה דברים נפלאים. אז זהו, כן, צביקה. הנה, איך קוראים לאוטובוס הזה? זה השסון. זה אחד האוטובוסים המשוכללים שהביאו לנו מצרפת, לפי. לא, אבל... קראו לו שסון, והוא היה נוסע, עשה... כן. היה לו, הכל היה על אוויר, היה לו סופגי זעזועים על אוויר, והיה נוסעים על הכביש. הבנתי את התמונה הזו, ואני לא יודע אם מישהו מכם זוכר, זה כנראה דווקא היה בביאליק כבר, אבל... בביאליק בוודאות, כי התסרוקת של אימא, כמו שהיא פה, עם הלבוש הזה, ואיך שהיא נראית, יש את זה בהסרטה, בשביל זה נזכרתי. יפה. אז זה הסיפור שאימא נסעה לבקר את ננה בפתח תקווה, והיא נסעה באוטובוס אליה, וכמובן לא היה טלפונים, היא לא אמרה שהיא באה,
ונאנה גם באה בדיוק אלינו. והם כל אחת הלכה לבית של השנייה, ואמרו, וואו, מה זה, היא באה אליי. אז הם חזרו לבית. בקיצור, הם לא נפגשו אותו יום, זה היה הלוך ושוב. זה היה הסיפור עם האוטובוס הזה, השסון. עכשיו עוד דבר לגבי אמא, דיברנו, איפה זה, רק שנייה, עם האולפן. רגע, איפה התמונה של האולפן ברכה? אמא למדה עברית. כן, אנחנו תמיד היינו צוחקים, שהיא מדברת עברית כזו יפה, היינו אומרים לה, אמא, את מדברת עברית של גורדון. זה האולפן גורדון, ששם העולים ולימדו אותם עברית. אז זו תמונה, מסתבר שאולפן, לפחות לפני הקורונה, עדיין היה פעיל בצורה זו או אחרת באזור תל אביב. מעניין. אז זהו, אתה זוכר, ויקטור, שאמא הייתה באולפן? כן, בטח, בעודר. כן. מעניין, טוב, הילדים לא היו צריכים, הם הלכו לבית ספר, אז באופן אוטומטי למדו, הבעיה הייתה יותר עם ההורים. אבל דווקא אבא יצא משכיל, מעניין, הוא הלך לאולפן? זה אני לא זוכר. אבא לא היה באולפן, אבא כנראה שידע עברית טובה מעיראק עוד, ובגלל זה גם קיבלו אותו בחברת עמידר, זה היה אחרי שאנחנו... היה משכיל. כן. זה היה אחרי שאנחנו סגרנו את הצריפון של איזה החנות של הירקות. נכון. היה צריף אחר שהיה למשרד עמידר שם, והוא עבד שם. בדיוק. אתה זוכר את נג'י נזח. בטח, נכון. זה היה העוזר שלו. העוזר שלו למד השני... איתך. למד בכיתה שלי, ואיתך למד הבן הגדול יותר. כן, כן. כן. יפה. יפה, מה אתם זוכרים מקופת חולים? כי אני זוכר בקופת חולים את דוקטור גלמידי, זה היה הרופא של אמא, אני סתם ישים את אמא, אין לי משהו מיוחד לקופת חולים פה, אבל תמיד אתה אומר את זה, דוקטור גלמידי נתן לי זה ונתן לי זה. כן. ואני זוכר, פעם אחת אני, מכל הביקורים בקופת חולים, שבטח הייתי כמה פעמים בתור ילד, אני זוכר שפעם אחת הרופא בודק אותי ואומר לי, אתה נראה בסדר, מלא, אתה אוכל הרבה, משהו כזה, כאילו שהיית שמן מהממוצע. לי קופת חולים הייתה מזכירה את הקופה שחליתי בדלקת דרכים, ואמא הייתה לוקחת אותי ואבא לשם, והיו עושים לי זריקות ושואבים דם. וזה היה הסיוט שלי. וזה היה, אני חושב, עשרות פעמים. כי אז לא ידעו מה. ואני זוכר את דוקטור גלמידי, היה לו מכונית של עתיקה של פעם, פורד, שחורה. ויקטור, אתה זוכר את זה? אני לא זוכר אותו. היה לו בית פרטי, איפה שקופת חולים של היום, עבר מין ודי כזה, והיה עליו גשר. הוא היה מימין לוודי, איפה שהמסימחה הייתה גרה בשכונת כהן. ברכבות, אה? כן, אבל לפניהם קצת יותר לכיוון קולנוע עטרת, היה לו בית פרטי מאבן, בית ערבי. היום הוא כבר לא קיים הרבה שנים. היה לו את המכונית השחורה הזו, למה אני זוכר אותה, והסתכלנו עליה בהרצה תמיד. וזהו, וקופת חולים דרך אגב נשארה באותו מקום כל הזמן. כן. היא לא השתנתה המקום שלה, רק היא גדלה. בנו מבנה גדול ויפה, אבל אז היה קטנה. מאיר, משהו אתה זוכר מכל התקופה הזאת? אתה היית עוד ילדון. אוקיי, לא, בסדר, אני מקשיב לכם. לי אין מה לספר, אני פשוט מרענן את הידע שלי מה שאתם מדברים. היום הכי מאושר שלנו, אני לא זוכר את התאריך, אבל לדעתי זה היה ב-1960, נכון.
שעברנו לשכונת ביאליק, לבית הפינתי. בדיוק. וחגגנו, כל הלילה ישבנו ושרנו, ומה היה לנו? אבא קנה רדיו אמון, בצבע חום, חום, חום בז' כזה. כן. אתה זוכר את הרדיו הזה, ויקטור? עם העין הירוקה. קומה ראשונה, אנחנו מעלינו אריה טל ולמעלה מאיר צדיק. נכון, אבל אני מדבר על היום הראשון הראשון שנכנסנו לשם אחרי שדיברנו חגיגה כל הלילה. אני לא חושב עד עכשיו. שרנו, איזה שמחה, איזה אושר היה לנו. זה בית עם חשמל. חשמל, שירותים. בדיוק. מים. רק להזכיר שהתמונה שאנחנו רואים פה היא תמונה עכשווית, התוספת הזו של החדר הזה, לא הייתה. ברור שלא הייתה. גם המגינים של המרפסות לא היו ככה. כן, גם המגינים לא היו. זה עבר שיקום שכונות. להזכיר, היה רק חדר שינה להורים וחדר שינה לילדים, שכל ארבעתנו עם מיטה מתחת למיטה שנפתחת בלילה. וממש לא היה מקום לדרוך על הרצפה כשהמיטות היו פתוחות. אבל היינו מאושרים. כן. כן, היינו ממש מאושרים. ופה בפינה בצד זה שמאלי, יעקוב אבו נתחה. זה אבא של... זה הסבא של דודו, של החתן של מאיר. מעניין. אתה יודע למה קראו לו אבו נתחה? הוא היה הולך והעין שלו הייתה שריר לא בעייתי, והוא היה זה, קורץ. כן, זו תמונה שלנו, תמונה בערך באותה תקופה, 60-61, עם המרפסת שלנו. נכון, הנה, גם התריס. כן, התריס זז הזה, והמגן, חבלי כביסה לפליה. ויקטור, הנה צביקה אתה, מאיר איננו פה בתמונה, מעניין, זה שמחה ואלי כאן, שמחה ואלי, לואיז, וסבא, בבתי וננה, אז מאיר רק חסר, אומר, אתה הלכת בטח לכפר לתפוס בונות. תמיד היה רע. איי, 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 איי. כן, אז רגע, הבית הזה היינו גרים, זה היה ליד מאפייה, רק שנייה, איך הוא אמר? מעבר לכביש. המאפייה של הפיתות. מעבר לכביש של אברהם מצדו. כן, אז זה מתוך המוזיאון צביקה שביקרנו, מוזיאון עולי בבר. באור יהודה. נכון. כן, באור יהודה. אז פה מראים איך עושים את הפיתות. כן, עושים את הפיתות. בצק ביד ועם מין קרית כזאת, לוקחים אותו ומדביקים אותו לקיר של התנור, וכשהם מוכן זה היה כזה מתקלף, ולוקחים אותו עם מלקחיים ושמים בצד. היה לנו יתרון עצום על כל האנשים. אנחנו גרנו 20-30 מטר, חוצים את הכביש. בדיוק. ומגיעים. אז כשדבורה הייתה בבית שלנו, עם אמא, כן. היא הייתה בבוקר, כשהיא הייתה באה אליה, אני הייתי אז חייל בצבא, בחיל הים, התחלתי, בשנת 63. היא הייתה באה כל בוקר אליה, ונמצאת איתה כל היום, אז היא הייתה הולכת איתה, היו קונים חבז, והיו עושים לפות, והייתה מלמדת אותה את הבישולים והכל. אמרה לה, אמא תהי שלי, של הבן שלי, תלמדי. יפה. אני לא נהנית מזה. כבר זה. יפה. יפה. כן. זהו, אז מה? באותה תקופה, ויקטור, אני חושב שאתה היית עובד בחלוקת קרח, או קרח או לחם. לחם, לחם. לחם, לחם. זהו, אתה היית ועם משהו דומה, ואז היינו מקבלים כחלק מהתרומה, מהעבודה שלך, כיכר או שניים של... ארבע לחמים, ארבע הוא היה מביא, איפי. ויקטור, כמה לחמים היית מביא כל פעם?
שלוש, ארבע, תלוי כמה שיותר הייתי לוקח מדקה. עוד. תשמע, הם חייבים להתפרנס כולם. נכון. כן. יפה. ויקטור היה משיג לנו אוכל. כן. מכרתי קרח גם, באמת, בשבתות. וצריכים לנו לעבוד בקטיף של כותנה. נכון. בעין הוד. אפי, בשביל לתרום, בשביל לתרום לכסף, לבית. כן. אז נסענו לכפר, נו, איך קוראים לזה? איפה שמגסטר הייתה? מגדים. מגדים, מגדים. בדיוק, כפר מגדים. ושם היינו בשדה, כותפים כותנה, שמים בשקים, בשמש הקופה אחת, אל תשאל, זה היה סיוט. אני זוכר, שהיינו הולכים עם מסק קשור לנו בחזה, ואני זוכר שהיינו שמים כמה אבנים קטנות למה שוקלים את הסק, וככה אתה קצת מרמה, מגדיל את היבול שלך. כן, ובאותו בית בטירה יש לי תמונה במרפסת. זה המרפסת הקטנה. זה הקטנה שפונה לכיוון ארבעה בלוקים. כן, כיוון בלוק שלוש. בלוק של חבר שלך, עובדיה? עובדיה, כן. ואני עשיתי, מתחתי, באותה תקופה התחלתי להתעסק עם חשמל, ומתחתי חוט בין הבית שלנו לבית ההוא שמאיר זוכר, זה נמשך אולי 40 שנה החוט הזה החזיק, כי מתחתי אותו בבזק, עשינו מכשיר מתיחת חוטים, כי זה היה אז הכל קבלים עיליים. אז מתחתי, שמתי חוט, והיה לנו זמזם בינינו, וכשהיינו רוצים ללכת לטייל, לוחצים על הזמזם, ואז נפגשים למטה. כן, זה החזית הזו שפונה לצפון. מעניין. זה היה הסלון, מצד... כן, זה היה מהסלון. עכשיו, מה זכור לכם עם הטפ? או, אלוף, אלוף אתה. היה לנו טפ גרונדינג. זה טפ גרונדינג, מה שאני זוכר... איפה את התמונה הזאת? זה מצאתי אותה באחד המקומות, ואני זוכר מהטפ הזה שהפעלתי, ודוריס, השכנה כמובן קושני, באה לדבר עם אמא, והם דיברו, אני חושב על הטבילה של דבורה, שהלכה למקווה, ואמרו לי, אתה תלך מפה, זה לא בשביל ילדים. אז אני שמתי את הטפ שיקליט, והוא הקליט את השיחה שלהם, ואחרי זה אני חזרתי והתחלתי להשמיע את זה, ואמא באה מהחדר, אמרה, דוריס פה, דוריס פה, אני אומר, לא, דוריס לא פה, זה הקלטה של מה שדיברתם. אתה זוכר... אתה יודע מה היה עושה ויקטור עם הטייפ הזה, אם הולכים לרקוד ב... איך קוראים לזה? במועדון. מועדון ההסתדרות. בעמידר. בשכונת עמידר, בימי שישי, והיה מביא אותו, והיה לנו את כל השירים, והיינו רוקדים עם בנות. ומאיר זוכר, חבל, לא זכרתי לשים את התמונה, אני אוסיף אותה אחרי זה. אני בניתי מגבר במזוודה עם פטיפון, והיינו הולכים עם המזוודה... זוכר מצוין. הנה, מאיר, אצל מאיר מצאתי תמונה של זה, ויש לי את זה באוסף, אני אוסיף אותה, של המזוודה, מזוודת המסיבות. מיקי, כל הכבוד שהייתה לך תמונה של הדבר הזה, משהו. כן. ואפי, אתה זוכר בשנת 64, או כמה זה היה? 62, 3. לא, לא, בשנת 64 ועוד כמה חודשים, הייתי בבסיס חיל הים בהדרכה, ולא... ולא היה לנו, לא היה לי אמצעים לקנות מכשיר רדיו כמו שצריך. ואפריים בנה לי רדיו, גוף עם המנורות, ושמתי אותו במשרד שלי, שם היה לי משרד קטן, צריף כזה, והכל היה גלוי.
כפתורים והכל והיה עובד מצוין. אז בניתי פה שמה קופסה מסביב מדיקטים וציפיתי אותם בטפט. היה לי טפט שמצאתי בצבע חום, אני זוכר אותו, ואספתי אותו והיה ממש יפה. והשארתי אותו שם אחרי שעזבתי שם לבאים אחריי שהשתמשו בזה. אז זה היה רדיו של אפרים. אפי, אפי, מצער אותי קצת איזה משהו, אני יאלץ לפרוש. במילא הגענו לסוף הנוסטלגיה, כל היתר כבר... יפה, אבל בזכותכם יאמר, למדתי להשתמש בזום, ואחלה, אחלה. יופי, יופי. אנחנו נמשיך עוד כמה רגעים, אבל אתה תוכל לראות הקלטה בשלב יותר מאוחר, מאיר, אין בעיה. מאה, תודה. אתה יודע מה היה לי הטלפון הזה שהגיע אליי? זה מאריה, חבר שלי, מחיל הים, הצבא, הוא בקנדה. הוא בקנדה עכשיו. הוא גר בקנדה, מאז שנים רבות. אני זוכר בעצם אמרת את זה פעם. הוא התקשר אליי, הוא גר בטורונטו. התקשר אליי, אמרתי לו עוד חצי שעה אני אדבר איתו. יופי, אדבר. אני רוצה רק עוד נקודה אחת להזכיר פה עם כל האלקטרוניקה. שני דברים בעצם, ברשותכם. אבל אתם זוכרים שהיה לנו את הרדיו שהיינו מחברים מאחורנית את האוזניות ומדברים ושומעים. אז אני לא זוכר, צבי, ויקטור, את מה שעשינו מאיר צדיק, שהייתה... אני אספר לך. הייתה אצלנו, באה לבקר חלה אודי, זכרונה לברכה. כן. ואפריים נכנס מתחת לשולחן עם מפה. הוא חיבר את המיקרופון, הפעיל את המיקרופון של הרדיו, והתחיל לדבר. חלה אודי השתגע, לא יודע מאיפה. כן, מה שהיה, שמחה נפצעה קצת ברגל, אז אמרנו לה, אנחנו נודיע לכולם, מאיר צדיק עובד בכל ישראל, ויגידו בחדשות שהיא בסדר, שלא ידאגו. ואז אני נכנסתי מתחת למפה ואמרתי, כל ישראל מירושלים, בחדשות, ולהגיד לכם ששמחה שמש, נפתעה, אבל אין לה שום בעיה והכל בסדר. ואז כולם שמעו, חשבו זה באמת החדשות, וחלה אודי פתאום התחילה לדאוג, מה עשיתם? בגלל שאמרתם שהכל בסדר, כולם יחשבו שיש בעיות, וזה, ואז הייתי צריך להגיד לה, תשמעי, זה לא היה באמת, זה היה ככה. היה מחזה בלתי רגיל, תשמע. משהו, כן. נחל העודי משהו, אני זוכר, יש לנו עוד שתי דקות, באותו, בשיקון כמובן, בביאליק, באותה תקופה בערך, וחל העודי הייתה אצלנו, רצתי ונפצעתי במיטה, הרי זה היה מיטת העולים עם ברזל, אז נפצעתי במצח והיא לקחה וטיפלה בי, חל העודי, זכרונה לברכה גם. האחרון שגם קשור לאלקטרוניקה וויקטור אליך ומאיר צדיק, זה שמאיר צדיק בא, הייתי אז בכיתה זין אני חושב, כן זה 60, מאיר צדיק בא אלינו עם רדיו גביש, קופסה כזו, יש בה כמה סלילים, תוקעים בה את האוזניות ושומעים כל ישראל. ואז ראיתי הרדיו גביש הזה ואמרתי זהו, אני אהיה באלקטרוניקה, אני אהיה מנדס אלקטרוניקה, וזהו, וזה באמת מה שהייתי עד היום. זה מאיר צדיק בא עם הרדיו גביש, וזה הוא שעשה לי את ההחלטה מה לעשות בחיים. אז אם אתם מדברים על מאיר צדיק, אני אספר לכם אנקדוטה. מאיר צדיק, בזמנו ראה אותי קורא חוברת של בוק ג'ונס, בצריף היינו, לא בטירה, בשיקון. ואז לא היה לנו חשמל, והיה לי ג'וק של קריאה, אבל לא היה לי ספרים. יום אחד הוא אמר לי, תגיד,
למה אתה לא עושה מה שאני עושה? אמרתי לו, מה אתה עושה? הוא אמר לי, ואני לא אשכח את זה, כל החיים. לא. אמר לי, תשמע, אני אוסף כסף, וכשיש לי כל פעם מספיק כסף, אני נוסע באוטובוס לחוף שפירה, בחיפה. יש שם אחד שמוכר ספרים משומשים, לא שכחתי את השם שלו. נכון, נכון. כן, בפינה של רחוב של החלוץ, שפירה. לא, שפירה בצד ימין, איזה, בוא נגיד, 40 מטר לפני היציאה של שפירה לכיוון הירידה, מעלה השחרור. היינו יורדים במדרגות למטה, אז יום אחד הוא אמר לי, בוא איתי, נסעתי איתו לשם, והלכנו וראה לי את המקום. והתלהבתי מאוד. ומאותו רגע הייתי תולעת, כל גרוש שהצלחתי לגרד מהעגלות, היינו לו ביום פורים, הולכים להביא לעם השמחה, והייתה נותנת חמש גרוש. נכון, היה מטבע של חמש גרוש. מטבע של חמש גרוש, והייתי אוסף אותם, ומהורים היו נותנים מדי פעם 2.5 אגורות כאלה קטנים, שאני 2.5 גרוש, אבל זה היה עגול קטנצ'יק. והייתי אוסף, ואספתי באמת איזה 2-3 לירות, ונסעתי לשם, וחגגתי עם הספרים האלה. ומאז, עד היום, קראתי ספרים. ודרך אגב, הדבר הראשון שעשיתי אחרי שהתחתנתי, ולא תאמין, ויתחלתי בחיל הים, בשירות קבע, והיינו מרוויחים מעט מאוד, 200 לירות. נרשמתי לחנות, לא לחנות, למועדון ספרים, איך קראו לזה, אחי מזרחי, מועדון הספר, משהו הטוב, משהו כזה. מועדון הספר הטוב. מועדון הספר הטוב. כן. והייתי מקבל כל פעם ספר מהרומנים, שם קראתי את הרומן של הגיבן מנוטרדם, שם קראתי עוד כל מיני ספרים, איש ללא כוכב, אני זוכר את הספרים האלה כמו שאני מדבר איתך היום, ולא יומן, זה היה לפני 40-60 שנה, יותר 60-60 שנה. המון. אז זה בזכות מאיר צדיק, ויקטור שתיפגש איתו, תזכיר לו את זה ותגיד לו שעד היום אני מודה לו, הוא הכניס לי את התאווה לקרוא, זה עזר לי המון בכלל, בהמשך ובחיים. ויקטור, מאיר השפיע כל כך הרבה, אני מציע שאנחנו נעשה שיחה, איתו שיחת זום, ונדבר גם על הבננות, התעלולים שלכם, וכבר גלים, כל הסיפורים האלה. אחרי שנפגשנו, 4 אחים בזום, ונזכרתי בבית הבראה, בית החלמה שהייתי בו, כשהייתי נער, נוצר לי החשק מאוד ללכת ולראות אותו שוב. אז ישבתי וחרשתי באינטרנט, ולא מצאתי את המקום, רק זכרתי אותו בראש עם נתונים מסוימים. נקצר את הסיפור, הגעתי למוזיאום כפר מלל, ושם העליתי בטלפון מאוחר בלילה את דוביק, דוביק הוא מנהל המוזיאון של כפר מלל. כפר מלל זה כפר ותיק שנולסד ב-1912. ודרכו התחלתי לתאר לו את המקום, וסיפרתי לו למה אני מחפש, ואמרתי לו, שמע, זכור לי שזה היה מבנה קומותיים, מכביש שנסו מכפר סבא לפתח תקווה, כביש 4 הישן, היו רואים אותו, וסימן היכר היה לו עץ יפה גדול בחצר שהיינו משחקים מסביבו. אז הוא שאל אותי, ויש חורשה בסביבה? אמרתי לו, כן, גם חורשה מאחורנית. ואז הוא אמר לי, תשמע, זה נמצא בכפר מלל, תגיע לרחוב הלימון, תיסע עד הסוף, ליד הבאר הישנה של כפר מלל, ותמצא את זה. למחרת היום נסענו, מאיר, אחי, אשתו, ודבורה,
ונסענו לשם, ומצאתי את המקום, וצילמתי את התמונות הטריות. לצערי, לא הצלחתי לאתר תמונות של המקום בזמן פעולתו כשהוא היה תקין. אבל הצלחתי לחקור על המבנה עצמו. וזה היה בית של משפחה עשירה שהייתה גרה שמה, והעץ ניתה לפני 85 שנה בדיוק, ביום הולדתו של הבן שלהם. היום העץ הפיקוס הזה, הענק, הוא בן 85, כגיל הבן. הבן עדיין חי. ולצערנו, האבא של המשפחה נהרג בתאונת דרכים של אז, עוד זה לפני קום המדינה, והם בנו מאחורי המבנה הזה, במרחק קטן, כי השטח היה שלהם, בית, קוטג' קטן, והם גרים שם, והמשפחה שלהם גרה שם עד היום. עכשיו, מה עשה המקום? הם מכרו אותו לקופת חולים בשנות ה-40, והמקום שימש לחולי שיגרון של קופת חולים ולילדים שהיו צריכים הבראה. לאחר מכן, הוא היה מרכז גריאטרי לחולים סיעודיים ונסגר. האחים עופר קנו אותו ואת חלקת העלונים שמאחוריו, במטרה לבנות שמה לכאורה בית אבות של 7 קומות. המאחר והעץ הוכרז לשימור, אז בזכות זה גם המבנה לא נהרס, ואז לא נותנים לאחים עופר לבנות שם, אלא הם נותנים להם זכויות של משרדים במקום אחר. אז בקיצור, זה נמצא ברחוב הלימון, ועוד אנקדוטה שהצלחתי לגלות, שבקרוב, בקיץ הקרוב, מתחת לעץ הזה, הולכים לצלם סרט עלילתי מושקע מאוד של תלמידי בית הספר לקולנוע, והבית הזה יישאר לשימור באיזושהי צורה שמוזיאון כפר סבא ותוכניות השימור יחליטו ויעשו. החומר בנושא והאזור הזה פשוט עבר מכפר מלל לשטח של כפר סבא. ניסיתי ליצור קשר עם האוצרת של מוזיאון כפר סבא, אבל היא לא ענתה לי. זהו, זה כל החדשות שיש לי בנושא של העץ, ושל המקום כמובן, של עזה.